עם ההתחלה. הנה, זאת ההתחלה, הילדים, כבר בגיל צעיר כזה, מביאים אותם לטניס הישרדות. כן, ילדים כבר מגיל 4, גם בנים, גם בנות, מתחילים באימוני טניס הישרדות. המטרה באמת להקנות לאותם ילדים את כל אותם ערכים, גם ערכים פיזיים, אבל גם ערכים נפשיים להתמודד עם מצבים בחיי היום-יום. כן, אז אין להם בינתיים פרק זמן גדול מאחורי הילדים הקטנים האלה שצריכים היו להתכונן אליהם בחיי היום-יום, אבל הנה אתה רואה, אנחנו מתקדמים וגם הגילאים עולים. אנחנו רואים פה גם את החגורות. השיטה היא כמו באומניות לחימה אחרות, מבחינת החגורות. נכון, מתחילים בחגורה לבנה, צהובה, כתומה, ירוקה, כחולה, חומה, חגורה שחורה דן 1, ומשם והלאה עד דן 10. כן, דן 10 זו החגורה המיוחדת, ואנחנו נפגוש פה במהלך האירוע הזה גם אנשים כאלה. דניס פוקח את עיניו, מעורב מאוד בכל מה שקורה באליפות הזאת. כן, דניס בעצם הוא היחידי בשיטה שהוא בדרגת דן 10, הוא המנהל בפועל של כל הדברים, הכל הולך ומתואם דרכו. רואים פה קרב של שני ילדים צעירים, חגורות כתומות. אתה רואה פה את גלעד שרון, שגם הוא וגם אחיו מאוד קשורים אל השיטה ואל האיש. וגם אביו אריאל שרון היה קשור במשך שנים רבות לשיטה ועדיין איתנו. הנה, תרגילי הטלה יפים. תשמע, החבר'ה האלה נכנסים לעניינים די יפה. אנחנו רואים פה שילוב של תרגילי ג'ודו ותרגילי קראטה. אצל הילדים עד גילאים 15 מותר גם להפיל ולסמן על הרצפה. בין גילאים 15 ומעלה יש גם עבודת קרקע שכוללת חניקות ובריחים והכנעה בעצם על הרצפה. מחיאות כפיים לדור הצעיר, אנחנו ממשיכים לטפס לאט לאט למעלה, אנחנו עוד נגיע כמובן, אני מבטיח לך, גם אל הקרבות של הבוגרים, אל הבנות, אל הבנים, גם אל האורחים שהגיעו מחול, והם בעצם סוג של שגרירים של השיטה של טניס הישרדות בחוץ לארץ. אין ספק, יש מספר מדריכים שמדריכים את השיטה בחול, יש כאלה שגרים בחול ומדריכים בחול, יש כאלה שיוצאים מישראל להעביר סמינרים וקורסים ברחבי העולם, והמטרה באמת לחזק את השיטה בעולם כולו. עבר וגם להווה ובהחלט גם עם מבט לעתיד. בואו ניכנס אל הזירה. על האולם, על הרצפה באולם, הרבה מזרונים, הרבה קרבות בתוך האירוע הזה. אנחנו נשתדל להביא כאן את המיטב שבמיטב של הקרבות האלה. בואו ונפתח כאן עם קרב בין חגורה חומה לחגורה שחורה. כן, אנחנו רואים את סניר עם גבו אלינו כרגע, אחד הכוכבים העולים בשיטת טניס הישרדות, מבצע הורדה לקרקע זה הזמן לדבר אולי קצת על השיטה. בעצם יש מי שאומר טניס הישרדות זה הטוטל פאקג', זה הכל ביחד. נכון, מה שדניס כבר חזה לפני הרבה מאוד זמן, היום נקרא מיקס מרשל ארט, זה בעצם שילוב של ג'ודו, קראטה, ג'ו-ג'יצו, אייקידו, אגרוף, עבודה על הקרקע, כאשר הדגש הוא הכנה של התלמידים להגנה עצמית. כן, אם במיקס מרשל ארט יש את כל המימד הספורטיבי של העניין, הרי שטניס הישרדות מביא לסיפור הזה את כל הדגש הזה על ההגנה העצמית. אנחנו נראה גם דברים כאלה בהמשך, התגוננות מול כלי נשק חמים, קרים וכל השאר, ולא רק לאנשים בריאים עם שתי ידיים ושתי רגליים. בואו נראה בינתיים עבודה מצוינת על הקרקע. ראינו עכשיו כניסה לבריח, בריח מושלם על הקרקע. סניר נכנס למצב הזה מהורדה לקרקע והמשך למצב של בריח על המרפק. היריב מסמן על ידי שתי מכות שבעצם הוא מסיים את הקרב. כן, הנה אנחנו רואים את זה כאן בהילוך חוזר, אותה כניסה שאתה מתאר, בריח על היד, ובעצם ליריב אין שם שום ברירה אלא לדפוק ולהיכנע, אחרת הוא ישאיר שם את היד. טוב, בואו נלך אל קרב בינלאומי ראשון. ירון ססון פוגש את פיטר שמגיע מקרואטיה. ירון בחליפה השחורה עם גבו על המזרן, את פיטר בחליפה הלבנה. אני מניח שאתה לא ממש מכיר, אבל את ירון בהחלט כן. כן, ירון מתמודד מהמכון באילת, נלחם כרגע נגד פיטר מקרואטיה. למען האמת ביקרתי אותו גם שמה, שני מתמודדים טובים, שניהם יש עמידה חזקה מאוד, וגם כן אנחנו נראה בהמשך עבודת קרקע לא פחות טובה. קצת על החוקים של הקרב, גם מבחינת משך הזמן, שופטים שעומדים שם מסביב, רן. הקרבות נערכים כשתי דקות, במצב של טקו ישנה הערכה של מקסימום 3 דקות נוספות. אתה מדבר על קטגוריית הנוער. קטגוריית הנוער והבוגרים. והבוגרים, אוקיי. אתה רואה שם גם את השופטים שעומדים מסביב, בינתיים ירון מושך את פיטר אל הקרקע, סוגר עליו שם את הגארד, מנסה להגיע למצב של חניקה, אבל פיטר לא נותן לו.
פיטר לא נותן לו, וגם יש הגבלה של 20 שניות על הקרקע במידה ואין לא הכרעה. מתפתח שום דבר, כן. בדיוק, אנחנו עוברים חזרה למצב של עמידה. מהלך וירטואוזי שם של ירון עכשיו שמכריע את פיטר למטה, הולך אל שליטת צד ועכשיו עולה למעלה למאונט מלא, וזה נותן לו ניקוד טוב מאוד. נותן לו להוביל את הקרב, הניקוד הוא לא משמעותי. הנה הוא מנסה כאן עוד... בעיטת הקרבה מדהימה. אם כי לא ממש מוצאת את המטרה, אבל היא מרשימה את השופטים, חייבים לומר. מרשימה, הוא לא מקבל עליה ניקוד. מעלה רגל גבוהה, גם פיטר מנסה להשיב לו שם עם בעיטה גבוהה, ודומה שהשניים די צמודים. קרב שקול מאוד. אבל הנה, יש בכל זאת מנצח, וירון שלנו עושה את זה ופותח ברגל ימין את האליפות שלו בטניס הישרדות. אנחנו נשוטט בין המזרנים רן שטיינברג